שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על עוד דרך איך אפשר להציג מוצר עם חסרונות. כשאני אומר מוצר עם חסרונות, הכוונה כל רעיון באשר הוא שבעצם מציגים אותו, ויש ברון הזה חיסרון כלשהו, מבקשים מישהו בקשה לדוגמה, ויש הבקשה הזאת איזה חיסרון, אנחנו יודעים שזה הולך לעשות לו רע, או יעשה לו גם רע, או נגיד מוכרים מוצר לקוח ויש לו מוצר איזה חיסרון, או לא לחיסרון וכו' וכו'. השאלה בעצם איך להציג לו את החיסרון. והתשובה היא שאחת הדרכים להציג חיסרון לכוח היא על ידי זה שבעצם מציגים לו את החיסרון, ומיד אחרי שמציגים לו את החיסרון, מציגים לו איזה יתרון. זאת אומרת שאם אנחנו יודעים שאנחנו הולכים להציג ללקוח איזה חיסרון, צריך מראש לתכנן, אוקיי, איזה יתרון אני הולך להגיד לו אחר כך? מאוד פשוט, זאת אומרת, לנסות למקד את המחשבה של הלקוח ביתרון ולא בחיסרון. אתה יודע, זה ככה וככה וככה, אבל ככה וככה וככה. ישר להביא לו את היתרון, או להגיד לו יש בזה ככה וככה וככה, חיסרון, ומיד להגיד איזה יתרון. ברגע שאומרים מיד איזה יתרון, הבן אדם מתעסק בלהבין מה היתרון שאמרו לו, אז כביכול הוא שוכח או שהוא פחות חושב על החיסרון. זה דרך אחת. דרך שנייה, ברגע שמציגים לבן אדם חיסרון, מה שאפשר לעשות זה מיד אחרי שמציגים את החיסרון לשאול אותו איזה שאלה. אמרנו לו, אתה יודע, המוצר הזה גם כן, יש לו אחריות רק שבועיים, אבל תגיד לי, איך אתה רוצה, ככה וככה או ככה וככה? אם למוצר יש אחריות רק שבועיים, זה אומר שהמוצר הזה כנראה די גרוע. אבל מה שעושים זה בעצם שואלים אותו מיד שאלה אחרת כדי למקד את הבן אדם ולנסות למצוא תשובה לשאלה ששאלנו אותו במקום להתמקד בחיסרון שהצענו לו לפני רגע. והדרך הנוספת או דרך היא לחבר את השאלה עם יתרון ביחד. זאת אומרת, בוא נשאל את הלקוח שאלה שהשאלה עצמה תיתן לו תחושה של יתרון. למה? אם אנחנו אומרים לבן אדם, נסביר את ההיגיון של זה. אם אומרים לבן אדם חיסרון ומיד אומרים ליתרון, יכול להיות שהוא מבין את היתרון, הוא כאילו שכח את החיסרון, אבל מצד שני הוא מבין את היתרון מאוד מהר ושם מתחיל לחשוב על החיסרון. אם לדוגמה נגיד אנחנו אומרים לבן אדם חיסרון ואחר כך אנחנו שואלים אותו שאלה, הוא יכול להגיד לעצמו, מה השאלה הזאת? אני יש לי פה חיסרון, מה אכפת לי עכשיו מהשאלה הזאת? ולכן מה אנחנו עושים? אנחנו בעצם שואלים אותו שאלה שהשאלה עצמה יש בה יתרון עבורו. זאת אומרת, המהות היא כזאת, אנחנו אומרים לבן אדם חיסרון, ואנחנו רוצים להסיח את דעתו מהחיסרון, ואנחנו רוצים להסיח את דעתו באמצעות שאלה לדוגמה. כי מה אתה מסיח את דעתו של בן אדם? שמספרים לו משהו או ששואלים אותו שאלה? כששואלים אותו שאלה, למה? כי כששואלים אותו שאלה הוא בעצם צריך לחשוב על תשובה. צריך לחשוב על תשובה, בעצם צריך יותר להתרכז במה ששאלנו אותו, להתרכז במה ששאלנו אותו, זאת אומרת להתרכז פחות בחיסרון. אבל אנחנו גם רוצים למכור לו את הסחת הדעת, אנחנו רוצים לגרום לו לרצות לחשוב על הדבר שבאמצעותו אנחנו מנסים להסיח את דעתו. ולכן לדוגמה אנחנו נשאל אותו שאלה שהשאלה עצמה תעשה לו טוב. לדוגמה, כמטאפורה נגיד, סתם דיבוי, נגיד אמרו לבן אדם, אתה יודע, המוצר הזה יש לו אחריות רק שבועיים, אבל אתה בן אדם מאוד חשוב, תגיד לי איך אתה רוצה שנארוז לך את זה, ככה או ככה? אמרנו לו שהוא בן אדם מאוד חשוב. אמרנו לו שבגלל שהוא בן אדם מאוד חשוב, אנחנו בעצם נותנים לזה שירות מיוחד נניח, ואיך אתה רוצה, ככה או ככה? אז בעצם הוא לא רוצה להגיד, לא, מה פתאום, אני לא רוצה בכלל את המוצר, יש אחריות שבועיים, זה לא מתאים לי. למה? כי אם הוא יגיד את זה, הוא בעצם מפספס את הטוב שאנחנו נותנים לו בשאלה של איך אתה רוצה שנארוז לך את זה, כי אתה בן אדם מאוד חשוב. אוקיי? זאת אומרת, בעצם הוא לא רוצה להפסיד את הטוב שנתנו לו בשאלת השכר, ואז יש יותר סיכוי שהוא לא יחשוב על החיסרון. או לדוגמה, נגיד, אמרנו ללקוח איזה חיסרון, ואז מיד אומרים לו, טוב, תגיד לי, ואיך אתה רוצה? אתה רוצה ככה או רוצה ככה? עכשיו, ששואלים בנם איך אתה רוצה, נותנים לו כוח. וואלה, הוא שואל אותי איך אני רוצה, זה מה שאני רוצה, זה לא מה שהוא רוצה, זה עושה לי טוב. אבל מצד שני, הוא לא שם לב שלפני רגע אמרו לו משהו בכלל שהוא לא רוצה אותו. ואתם השומעים, כשמישהו עושה לכם טוב, או כשמישהו מנסה להשיח את דעתכם, תשימו לב שהרבה פעמים הטוב הזה הוא רק הסחת דעת. כשמישהו אומר מידע, ופתאום הוא מביא איזה משהו טוב, רק אולי משהו הטוב הזה הוא בכלל סוג של הסחת דעת מזה חיסרון אחר. אז, שלא יעבדו עליכם.